מה שפירה, איפה היית באיזה תפקיד מילאת ביום ה-29 לנובמבר 1947, כלומר יום הכרזת האום על חלוקת הארץ? ביום ה-29 בנובמבר 1947 הייתי בירושלים. הייתי אז חבר הנהלת הסוכנות היהודית ואחראי לענייני העלייה. ומה הייתה עמדת מפלגתך לגבי החלטת האום על חלוקת הארץ? המפלגה ברובה קיבלה את ההחלטה מתוך סיפוק רב. ראינו בכך ראשית צמיחת גאולתנו. מר שפירא, מה היו הצעות מפלגתך לעתיד המדיני של הארץ לפני החלטת האום על החלוקה? מפלגתי הייתה בעד חלוקה והקמת מדינה יהודית בארץ. מה הייתה עמדתך בוויכוח שהתנהל ביישוב בקשר להחלטת האום על הקמת המדינה? הייתי בעד הקמת המדינה. מר שפירא, מה היו מעשיך ותפקידיך מתאריך קבלת ההחלטה על ידי האום עד יום הכרזת המדינה? המשכתי בתפקידי בהנהלת הסוכנות והשתתפתי בוועדה שהכינה את הכלים הארגוניים להקמת המדינה. אולי תוכל להזכיר, מר שפירא, כמה מהמפעלים שאתה התעסקת בהם? איננו זוכר בדיוק, אבל זה היה קשור גם בענייני בריאות, ענייני עלייה ועוד דברים דומים לאלה, כן? איפה היית ובמה עסקת בשניים שלושה ימים שקדמו להכרזת המדינה? כשבועיים לפני הקמת המדינה הגעתי באווירון קטן מירושלים הנצורה לתל אביב והשתתפתי בכל ההכנות שנעשו אז לקראת הכרזת המדינה. מטעם מי וכיצד נתמנית למועצת המדינה הזמנית? למנהלת העם נתמניתי כחבר הסוכנות היהודית, וכנציג המזרחי, הפועל המזרחי בסוכנות, נתמניתי למועצת המדינה הזמנית. מה היו תפקידיך וסמכויותיך במועצת המדינה הזמנית, זאת אומרת במנהלת העם? נמסר לידי ניהול ענייני העלייה והבריאות. אולי אתה רוצה להזכיר, מר שפירא, כמה בעיות בנוגע לתיק העלייה? אני משער שהיה אז די מסובך. נו כן, ברור שהתחלנו אז לארגן את העניינים, ובו ביום הגיעו עולים חדשים לארץ, שאמנם יצאו באופן בלתי לגלי, אבל הגיעו לארץ באופן לגלי ביותר, על ידי אישור עלייתם על ידי משרד העלייה. לא, הייתי רוצה לא להכניס דברים אחרים, כי זה... מה הייתה דעתך על הרכב מועצת המדינה הזמנית, מה שקרה? ראיתי בגוף העולם את הרכב היישוב ואת התפקיד שעליו למלא כנציגות זמנית של האומה עד לבחירות. מר שפירא, הרי אתה עברת את מצור בירושלים, אתה ראית מועיניך את המצב. מה הייתה דעתך על האפשרות המעשית של הקמת המדינה לאלתר? כמובן שהיינו חדורים דאגה גדולה. עם זאת ידענו כי זה הרגע ההיסטורי שאין להחמיצו. והכרה זו היא שחזקה אותנו מול הסכנות שהיו צפויות לנו. מפני אילו תוצאות מיידיות של ההכרזה על המדינה חששת? חששנו בעיקר מפני התקפה של מדינות ערב, שאף הכריזו על כוונתן זו, וגם הוזרנו על כך על ידי ארצות המערב. האם חשבת כי במקרה שישראל תותקף, תבוא עזרה מבחוץ ומאיזה צד? לצערי לא היינו אופטימיים בשאלה זו. ידענו כי בעיקר עלינו לסמוך על עצמנו ועל סייעתא דשמיא. מר שפירא, מי היו החברים במועצת המדינה הזמנית שהתנגדו לפני החלטת האום להכרזת המדינה? קשה לי להשיב על שאלה זו, כי עבר זמן יותר מדי רב מאז וקשה לי לזכור את הפרטים. האם אתה יכול לתאר את רשמך מהמעמד של הכרזת המדינה? הייתה בי הרגשה שהנה נתקיימו בנו דברי נעים זמירות ישראל,
ושוב השם את שיבת ציון היינו כחולמים. היה זה חלום אשר לא אמנו כי נזכה לראות בהתגשמותו בימינו, והנה קם והיה הדבר. קרה הנס, כמובן שאין לבטא בשפת אנוש את אשר רחש הלב באותו מעמד. מי היו המחברים העיקריים של נוסח המגילה? עד כמה שזכור לי, היו אלה כארבע אנשים בראשותו של מר שרת, וגם אני הייתי חבר בוועדה זו. אז מה היה חלקך בניסוח המגילה? אני כמובן דרשתי שהמגילה תבטא בתכנה ובניסוחה את הכרתנו, כי מאות השם הייתה זאת. אולי אתה זוכר, מר שפירא, איזה סעיפים או פרטים מתוך ההכרזה עוררו חילוקי דעות? דבר הזכרת שם שמיים במפורש, הוסכם על הנוסח כפי שהוא קיים במגילת העצמאות. איך אתה השלמת עם השם הזה? ברור שלא הייתי מרוצה, אבל ראינו בכך נוסחה שכולם הסכימו לו, ולא היינו יכולים באותו הרגע, כן, שלא להיכנס ככה בריב גדול על העניין. האם סבור אתה לאחר 13 שנות הקמת המדינה שרצוי היה אז להוסיף על סעיפי ההכרזה הרשמית או לשנותם? איננו סבור, כי נראה לי כי ההכרזה נתנה ביטוי להרגשה שאפפה אז את כל היישוב, ובתור שכזו היא צריכה לשמר לדורות. עם זאת הייתי סבור אז וכן גם היום, כי היינו חייבים להזכיר בה במפורש את שם שמיים. מה שפירא, האם בחירת השם ישראל למדינה מצא חן בעיניך? כן. הייתה לך הצעה אחרת? לא. מה שפירא, איזה מקרה או מאורע מן הימים ההם נחרט בזיכרונך במיוחד? היה זה בשבת שלאחר הכרזה על הקמת המדינה. באישון לילה טלפן אליי מר ברלס, מנהל מחלקת העלייה של הסוכנות היהודית לארץ ישראל. במילים נרגשות הודיע לי כי 2,000 יהודים נמצאים בשתי עניות בימה של תל אביב, וביקש את הכרעתי בדבר הורדתם אל החוף. נוכח הסכנה של הפצצות מצויות, אמרתי לברלס, מוכרחים להוריד את האנשים אל החוף ובהקדם. ואמנם בשעה 5 לפנות בוקר של יום השבת, כ-30 דקות בלבד לפני שנפלו הפצצות המצריות על נמל תל אביב, הורדו 2,000 עקורים יהודים שיצאו למולדתם כמעפילים ונכנסו לארץ כעולים הראשונים למדינת ישראל הריבונית. נו, זה איזה... מאוד מעניין מאוד. מה שפירא, אילו תפקידים מילאת מאז הכרזת המדינה ועד היום? הייתי חבר בכל הממשלות ושימשתי בהם כשר העלייה, הבריאות, הפנים, הסעד והדתות. אוקיי. Okay. כעת שר הפנים. זה ידוע, ידוע. זה בשביל הרקד. מה שפירא, הרי אנחנו מדברים עכשיו על הדורות. ייתכן שבעוד 50 או 100 שנה מישהו יקשיב להקלטה הזאת וירצה לדעת אם... הייתה לך איזה שליחות או איזה דבר מיוחד שרצית למסור. כן. האם יש לך שליחות כזאת? יכולנו לומר רק דבר אחד. אשרינו שזכינו לחיות בדור זה, דור ראשון לגאולת ישראל, ושהייתי עד לנס הגדול הזה שחולל מפנה בדברי ימי עמנו. מי ייתן ויהיו הדורות הבאים הדורים אותה רוח של אהבת ישראל וארץ ישראל, מסירות נפש ונכונות הקרבה, כי באותם הימים שבהם זכינו בחסדי השם לחידוש עצמאותנו בארץ האבות. מר שפירא, אני מודה לך מאוד.